בהתחלה אמרנו, טוב, מילא, פה ושם שוטפים ידיים. היום ברור לנו שישנם כללים מאוד נוקשים, שחלקם נכפו עלינו, אבל אנחנו מקבלים אותם באהבה, כמו למשל דבר שהוא חמור מאוד, אבל מקבלים אותו, מניעה מוחלטת של משפחות להגיע לכאן, וכל מה שמשתמע מכך כמובן, היה הקשר היחיד עם המשפחות. ואמרו לנו, מעבר לכך, כל הדברים המאוד מאוד ברורים והמאוד פשוטים. אחד, היגיינה אישית מאוד חמורה, הקפדה על רחיצת ידיים כמה וכמה פעמים ביום, להימנע מלגעת בידיות בכף היד, אלא רק במרפק, לשטוף כלים באופן הרבה יותר מובהק ממה שהיה קודם, להימנע ממגע של רחיצת ידיים או חיבוק עם אנשים, לא להיות במקומות הומי אדם, כמעט בשום מחיר, בגלל ששם הסכנה של הדבקה היא הרבה יותר גדולה. ויש כמה דברים שאנחנו שוב מתחילים תוך כדי הדיבור בינינו לפרט ולהרחיב. למשל, כדוגמה, הימנעות מעיריית משפחות הוא דבר קשה. חשבנו מה יכולה להיות החלופה. והחלטנו שאנחנו אלה שיודעים איך להדריך את האחרים, שיכולים להשתמש בטלפון היד שלהם גם כווידאו, לקיים שיחת וידאו עם המשפחה, במקום לראות אותו פנים אל פנים, כי לא יראו אותם תקופה כלשהי, אנחנו לא יודעים כמה. ועוד דברים דומים אחרים שהם חלק מהאופן שבו אנחנו מפנימים ומתרגמים לגבינו את מה שקורה. אנחנו פועלים ליישם הנחיות של משרד הבריאות ומשרד הרווחה, ומשנים בהתאם לכך את התנהלותנו. הקמנו עמדת שמירה פיקוח חיצונית לבית כדי לנטר את כל הנכנסים, עובדים, מטפלים, מתדרכים אותם, מתשלים אותם, ורק אחרי שבידינו שאין להם חום, מודדים את החום, מאפשרים להם כניסה אחרי חיטוי ידיים ותדרוך לבני משפחה מטפלים ולעובדים בלבד. הדיירים שלנו מתודרכים כמובן, ואנחנו מנהלים שגרת חיים שמחה, פעילה, בתוך המסגרת שלנו, בתוך הדיור המוגן שלנו, כמו כן במסגרת איגוד בתי האבות, אנחנו מקבלים תדרוכים כל הזמן מהאיגוד, ישנן קבוצת וואטסאפים של מנהלים שמעדכנים אחד את השני. אנחנו בתוך הכאוס העולמי ארצי הזה, בתוך הבית די רגועים ומנהלים חיים די שלווים, עם מסיבות, עם אירועים על ידי הצוות בלבד, לא מכניסים אמנים או קבוצות גדולות, כל האירועים הגדולים כרגע הוקטנו באופן משמעותי כדי לשמור בסופו של דבר על הדיירים שלנו.